בחור אחראי, כל בוקר בשש ושלושים מחכה לרכבת. הוא לא מפחד משגרה שוחקת, גם אם זה בעל חשבון הנשמה. ג'וני חי את הרגע בשביל העתיד, לא מתאים לו לרדוף אחרי חלומות. רוצה אהבה, משפחה ובית, ועדיין מרגיש של דורית מיוד א', ואני מתחיל להתעייף מהשגרה, מתהפכת לו הבטן, קורצים לו נופים וגם חלום ישן, הכסף לא עושה.